שלי. ועכשיו אנחנו הולכים לעשות סינטה צרובה עם סלט משויה. משויה, סלט של ירקות כלואים מהמטבח המרוקאי עם שמן זית ופלפלים ועגבניות ובצל. ולחם? נביא לך לחם גם. של הטינקי? עוד רגע. כל המתכונים שלנו מחכים לכם באתר. ואם אמא שלכם מכינה את האוכל הכי טוב שיש, שילחו לנו מתכון של אמא ותוכלו לזכות בפרס. מתנת? אצלי במטבח, הכל צריך להיות 100%. גם הסלמון, דגי תנובה, 100% דג. מתנת, כל ארוחה מתחילה עם מוצרי המותג הפרטי של רמי לוי, שיווק השקמה. מתנת מיקסר קיימיקס בעיצוב חדשני. סדרת פיקאסו המקצועית של קני. חוויה שלא הכרתם. מתנת, במסעדה יש סושף. בבית יש דורות. דורות, פשוט לבשל. חיה חיים. אבל כן, יש לך משדרת אנרגיות טובות. חיים, אוכל, יין, ילדים. אני, לאה, סינטה. מה צריך יותר מזה? בואו נדבר על הסינטה. יש לי פחד מלגשת לזה. אז נעשה סדר. אתה מבין? אז קודם כל, סינטה זה חלק אחורי של הבקר. נתח שמאוד מתאים לצליות קצרות. למשל, המנה הכי מפורסמת שעושים מסינטה זה רוסט ביף. יש לו מכסה שומן למעלה, אבל מי שמטעמים של דיאטה וכאלה אפשר להסיר את המכסה שומן אחרי צליה ולאכול אותו, כי הבשר הזה הוא באופן יחסי למשל הרבה יותר רזה מהאנטריקוט. אבל אם אתה חותך את השומן הזה, אז זה לא מאבד מהטעם של נכון, אז אני צולה אותו עם השומן, אבל אני בוחר לא לאכול אותו, אחרי זה אני אחתוך אותו. ואני תמיד אוהב לעבוד כמובן עם בשר טרי, איכותי, לחלקים מאוד מהירים שאפשר טק-טק, הם לא חלקים שמתאימים לבישול ארוך. אבל מה שאני רוצה שתעשי עם הסינטה, כן. זה שימי עליה הרבה מלח והרבה פלפל שחור גרוס, ונתחיל ככה. עכשיו, למה הרבה? כי הנתח הוא נתח גבוה יחסית. הרבה פלפל שחור. דריב אליי. גם פלפל שחור, בלי גלוטן דרך אגב. באמת? כן, כן. Okay. ועוד טוויסט קטן שאני הולך לשים, זה מהמעדן תפוזים הזה, 100% פרי. אני הולך בעצם למרוח את הנתח, והוא יהיה ממש מזוגג, וזה ללא תוספת סוכר, זה נורא נורא טעים. נהדר. קודם כל, השמית הרעש. וואו. זה מה שאני רוצה. מוזיקה. פסיב, בדיוק. עכשיו... וואו. בעצם הפכתי את זה ככה. כמה דברים. קודם כל, הפכתי כרגע את המחבת למעין תנור קטן. הוא שומר על החום. אינקובטור של סינטות. דבר שני, זה לא משפריץ ומטפטף, שזה גם חלק מאוד חשוב. כן. נעילה מגנטית. תגידי, מיה. מה? איזה ילדה מיה? אני מבין שהיא נורא מחונכת. אתה יודע מה, זה בת אחרי שלושה בנים? וואי. אז מה אתה עכשיו שואל איזה בת מיה? כל אחד תגיד, הבת שלי והבת שלי. איזה נסיכה. אני צריכה להגיד, ווילי, מה אתה עושה? תראי מה אני עושה. הפכתי את הנתח. כן, הכל עושים לך קל. פעם היו לוקחים את המחבת, היו מקפיצים. מה רוצה שאני? כשהוא היה רוצה להראות שהוא כזה, הוא תראה איך נתק. היום. עשיתם לכם את הקרעים קלים. תראי, יש לי כאן עגבניות. שצליתי על אהבה פתוחה. צלים, פלפל חריף, מה שבא לך, את יכולה לשים חצי שלם. יאו, מתה על זה. אין בעיה. תקחי את הכל, תקראי לזה את הצורה. עם הסכין. זה הפילאטי שלך, תוציא הכל. לכי את זה. אין, תאמין לי, אתה יודע, זה הכל עניין של הפעלת הגוף. רגע, צריך, שחותכים עושים כזה. את יכולה, את רוצה. נכון, מיה, לימדת אותי? שאיך? שמפה לפה כזה? בדיוק. כזה. עכשיו, איך, כזה עם התנועה, בלי הכיפוף, שנראה. אבל אני כבר עושה לזה גם שהוא פילאטיס עם הכיבישול. הבנתי, הבנתי. אף פעם לא עשו סלט משויה תוך כדי סקווטים. זה נכון? זה לא קרה עוד. ולהחזיק את הבטן, ולצמוח, ואת הישבן, ולנשום. תעשי לי חשוב לנשום. איך עושים? אתה רואה, אני מחזיקה את הבטן? תרגע. מחזיק את הבטן. זה קרש חיתוך הדבר הזה. זה הכל. זה קשה מאוד. ואתה מחזיק את המצמד, הישבן מורם, נושם. וככה אתה מבשל. מורם? מורם. מורם, אוקיי. וככה מבשלים? וככה מבשלים. אוקיי. פעם עשית את זה. שיעור פילאטיס. כן, שיעור תוכניות. אתה רואה איך אתה עושה את זה? אתה מבין? ותראה את הראש. אז גם זה עובד. מה השיעור הכי טוב שאתה יכולה לתת לי בתור אימא, אחרי שלושה בנים ובת אחת בתור הורה די טרי? לזרום עם הילדים ולהיות חברה שלהם. שמעת מה מיה אמרה? זה כיף להיות חברה של הילדים. תשמע, כדי להפריד אותם, הרי כל היום הילדים הם בתוך הדבר הזה. מיה, גם כל היום וואטסאפ, אינסטגרם, פייסבוק, יש כזה, כן. כל היום. אבל את גם קצת דור הוואי, גם את. מאמי, אני שוקה. אתה יודע מה זה שוקה? מה זה שוקה? שוקה של הפרסומת שוקה, לא יודעת. כלום, אבל יש לך מלא עוקבים באינסטגרם. לא יודעת איפה להפעיל. תשאל מי מפעיל לי את האינסטגרם. מי את? תשאל מי מסדר לי את התמונות באינסטגרם. כן? סטורי בכלל לא יודעת לעשות. לא יודעת לעשות. לא יודעת, לא יודעת. אני לוחצת, אף פעם זה לא נלחץ לי טוב. שימי לב מה קורה פה. עכשיו תראי מה קורה פה. אנחנו צריכים לתת לנתח לנוח.
משהו כמו 2-3 דקות. אגב, זה עשוי בערך מדיום רר, זה לא ממש מוכן, וכך צריך לאכול את זה. אני בינתיים שותה, ואני שרה, ועושה פילאטיס, ומבשלת, ואתה... לחיים. לחיים. אני אוהבת אנשים שהם well done, שסגורים על החיים שלהם, וגם הסטייק שלי. לא, אז אני לא אפוי בכלל. חיים שלי, אוהבת well done. אני אעשה לך. תגיד, זה פתרון? שאם זה לא well done, לפרוס לפרוסות ולשים ברחבה? כן, אני עושה לך עכשיו. זה לא מקלקל את האיכות של הארומה, של הסטייק, של ה... אנחנו לא בעניין הפרצנות. לא? לא, לא, לא. עכשיו תראי, מה שאני עושה, אני לוקח את הסלט שלנו. אבל בעצם יש לך פה שאתה יכול שתי מנות. גם יש צמחוני, יכולים לאכול את זה. סלט עם הטחינה. עם הטחינה. נכון? ואם רוצים בשר, אז אתה יכול לשים על זה את הבשר. זה סלט מופלא בפני עצמו, אתה רוצה לטעום אותו? בבקשה, תטעמי. טוב, נכון? תענוג. מה זה טוב? פרה לך גם חריף. אין לך קצת לחם? משהו, לחם. תביאו לה לחם, עכשיו. לחם, מה? הנה לחם, הגיע לך לחם. תראי איזה לחם הביאו לך. איך אני מתגעגעת ללחם הזה. הנה, בבקשה, נשמה. ללחם האמיתי, אתה מבין? זה הלחם האמיתי. הנה, עשיתי לך. משהו. שלב זה ה-well done. אתה יודע, לא מאמינים לפעמים שאני אוכלת לחם. אומרים, אתה יודע, פילאטיס וספורט וזה. אבל את אוכלת לחם. אני אוכלת הכל, וטחינה, וטעים. מי היחד עם טחינה? טעים, אין לך טחינה. טוב, אבי. מה שאת מאוד נוחה לי, את עוד רגע אנחנו חוזרים עם הטעימה העברת, עם המנה של שניר, וגם עם השאלון שלנו, מיד חוזרים. ערוץ האוכל, היכנסו לאתר goodies.tv.